שלום לכל החברים הנחמדים. נעשה פריסה נוספת עם קלפי אן מארי אדלד לנורמנד לגבי יוקר המחיה בישראל, מתי מורידים מיסים בישראל, פנסיות, כדאי, לא כדאי, דירות, רכישה, כל מיני דברים שקשורים יותר לפיננסים. כי קיבלתי הרבה שאלות בנושא ואני עושה פריסה עכשיו. ערכת הקלפים נמצאת אצלי באתר, אפשר לקנות אותה באמזון, היא לא שלי, אבל אני יודעת איך פורסים איתה. חוברת הלימוד בעברית, אנגלית, רוסית, גרמנית, נמצאת גם, חוברת הלימוד היא שלי, היא נמצאת גם אצלי באתר, יש שם קישור ישירות לאמזון וקונים את זה שם. לוקחת את ערכת הקלפים ומתחילה לפרוס, שמה את הערכה בצד, לוקחת את הערכה ומתחילה לשאול את הקלפים. מתי מורידים מיסים בישראל? מה קורה לגבי יוקר המחיה בישראל? אנחנו מערבבים את הקלפים. כשאתם פורסים לבד קלפים, למי שיש את הערכה, אתם יכולים לתרגל את זה יחד איתי. וגם כשאתם פורסים לא חייבים לקחת לפי הסדר, אפשר גם לקחת מהאמצע תוך כדי גם. יש לנו בית. מה קורה בבית? הבית משתנה במקום הציבורי. נורא יפה לקרוא את הקלפים ולהבין אותם תוך כדי. השורה הראשונה מדברת על בית, כלכלה, מיסים, נכון? לנהל את כלכלת הבית. זה מתחיל להשתנות על ידי הציבורי, על ידי הקהילה. אזרחים מתחילים להבין שאם הם לא משלמים מיסים, אז אותם ארגונים לא יכולים להתקיים בלי שהם מממנים אותם, נכון? התודעה משתנה. התודעה של הצייתנות מתעופפת, החושך נעלם, האור נפתח. אנשים מבינים שהכוח שלהם הוא בהתלכדות. ציבור זה התלכדות. הבית הוא לא רק בית שלי, ברגע שאני משנה תודעה ומתלכדת עם אזרחים אחרים, אני עושה שינויים כמו שצריך לעשות. לוקחת את הקלפים וממשיכה לפרוס. כובעים לבנים, חברים, ציבורי. הכובעים הלבנים נמצאים בשליטה מלאה בישראל. בסדר? זה קשור גם אלינו, כן, כובעים לבנים. ברגע שעושים פריסה על מדינת ישראל, יוקר מחיה, זה קשור לישראל. ברגע שזה מופיע, זה מדבר על הכובעים הלבנים, רק רגע נשתה מים. הכובעים הלבנים יש לו חוזה, הם מגיעים מחול, לשנות את כל הבלגן. יש לו חוזה לשנות את הכל. בואו נראה מה הם הולכים לשנות לנו. יש בשורה. אישה מחזיקה מכתב ודוהרת קדימה. היא מצליפה בתודעה של האנשים, מצליפה בהם. מוציאה הודעות, יכול להיות ריקול, יכול להיות פתאום מאשרים בכנסת כל מיני תקנות או אישורים לטובת האזרחים. הגורל של המדינה, של האזרחים, הולך ומשתנה לטובה. זה כסף. כסף, בריאות. כסף ובריאות. כסף ובריאות יכול לדבר גם על פנסיות. אני אגע בזה עוד מעט, יותר עמוק, אני אעשה פריסה רק על פנסיה. אבל אזרחים מתחילים לשחרר את הכספים שלהם. כי אין ידיד נאמן כמו כסף מזומן. הם מתחילים להבין שכל מה שהיה בעצם השקעות לטווח ארוך. בסדר, טבעת מדברת גם על השקעות לטווח ארוך. האזרחים קוצרים את זה, השוט מתחיל לקצור, להכות בסיסטם הישן, ולקחת את הכסף אליו ולעשות עם זה דברים אחרים. האזרחים יתחילו בו, אנחנו שאלנו כרגע שאלה לגבי כספים, נכון? מתי מורידים את המיסים? אז יש לי פה גורל שמשתנה, בסדר? כובעים לבנים, עושים חוזה, באים מחול. באים מחול, מביאים גם סחורות מחול, יש גם שלום. מה זה אומר? יש לי טבעת עם ספינה, יש לי שלום במזרח התיכון. הכובעים הלבנים, ארצות הברית, יש שלום במזרח התיכון. שלום במזרח התיכון עושה מסחר יותר זמין, פותח את הדלתות, הגבולות, השערים, סחורות ממדינות אחרות נכנסות, נכון?
סחורות נכנסות, ספינות. זה יכול להיות גם מהיבשה במסעיות, זה לא חייב להיות מספינה. אבל יש לי מסחר, נכון? אין לי קלף של מסעית, יש לי מסחר, יש לי קלף של תנועה. תנועה והסכם, זאת אומרת הסכם שלום, טבעת זה הסכם. יש לי ספינות, מביאות סחורה. למה זה חשוב? כדי לשבור את יוקר המחיה, אתה צריך להגדיל את התחרות. כי כל המשק זה תחרות. מי שמחזיק את המשק זה לא החברות, זה האזרחים. כי בלי קונים אין מסחר. אתה יכול להביא הרבה מסחורה, אם לא יהיו לך קונים אז אתה יכול לסגור את החנות. אז יש לי פה מסחר מגיע שובר את השוק, בסדר? הסכמי שלום, מחדש, שוברים את מה שהיה ופותחים דבר חדש. יש לי פה הסכמים מוסתרים. הסכמים מוסתרים, יפה, הסכמי השלום המוסתרים. הגורל של מדינת ישראל משתנה, כסף הופך את האנשים להרבה יותר בריאים, זאת אומרת, היא אומרת עוד משהו. כאשר יש לי דגים ויש לי את הקלף הזה, קלף 11 של הצלפות, זה אומר שאני מדלל את מה שיש לי, לא לפחד. זאת אומרת, אני חי יותר בצניעות, אני פחות קונה. תשימו לב, זה הכל קשור להכל. כי שפע מקבע, מחסור מניע את האנשים. אז מצד אחד יש לי יבוא מקביל, מצד שני אני לא קונה אולי תוצרת ישראל וקונה יבוא מקביל מחו"ל. הכל משתנה. אז ככה אני יכול למוטט ולהרוס ולבנות מחדש. הבריאות הולכת ומשתנה, נעשה בהדרגה, נחשים יוצאים מתוך הכלובים, יש לי הרבה, בין עננים, תיקון תנכי, משהו שהיה צריך להיות לפני הרבה מאוד שנים, ממוקד, עושים לטובת האזרחים, הכל לטובת האזרחים. עכשיו, יכול להיות שהפריסה הזאת היא לא מספיק מדויקת, ואני אעשה פריסה יותר ממוקדת וקצרה, לגבי מתי מורידים תכלס את המיסים בישראל. אני מקבלת בראש שזה תהליך של 2 וזה לא בבת אחת. זה כל מיני פעימות למיניהם. תזכרו תמיד שמביאים מסחר מקביל, אז יוקר המחיה יורד. זה הכל במקביל. והכובעים הלבנים עושים הכל. טוב, אז יש לי פה מתי מורידים את המיסים בישראל. בואו נפרוס. חוזה, בסדר? יוקר המחיה, בבקשה. היה הסכם לשלם הרבה מיסים, נכון? להפוך אותנו לעבדים של כסף. מצליפים בעבדים, כסף, דגים זה כסף, ממון. דגים, ממון, מה היה החוזה? חוזה של רפטיליאנים, חוזה של להפוך אותנו לעבדים. להרוס לנו את החיים, שכל הזמן נעבוד. שלא נתמרד נגד ממשלות, שנהיה עסוקים בהישרדות כלכלית. ומשהו מגיע. אז זה מה היה. בואו נראה מה הולך להיות. חסידה מביאה משהו חדש. יש לי תקשורת חדשה. לא רואים אותה. התקשורת היא קשורה לרשתות חברתיות, עסקים, תן וכך, ברטרים. יש לי נציג ציבורי מגיע מחו"ל. האם המיסים הולכים לרדת? התשובה היא כן. אבל זה יקרה לאט, זה תהליך של 2, 2026. 2 נגמר ב6, 2026. אמרתי 2. אנחנו ב-2024, בסדר? תוסיפו 2, תקבלו 2026, מתחת זה 2, 8 פחות 2 זה 6, 2026. אז תוך 2 יש לנו שינוי, גבר מגיע מחו"ל, ארצות הברית מגיעה לישראל, משנה את יוקר המחיה. זה יקרה בתהליך, אז יש לי פה דברים טובים, זה יקרה לאט, בתהליך. תזכרו תמיד שלמשל עירייה לא יכולה להתקיים, אם האזרחים לא מתלכדים ואומרים פוס, לא רוצים לשלם יותר. נכון? כי מי קובע? עירייה לא יכולה להתקיים בלי המיסים של האזרחים. ממשלה לא יכולה להתקיים בלי המיסים של האזרחים. אנשים נורא פוחדים, אבל ברגע שאתם מתלכדים, אז הכוח אצלכם, אומרת הישות. כל מה שצריך זה להתלכד.
יוקר המחיה מתי ירד בישראל? עוד פעם אני רואה שנתיים, כובעים לבנים שולטים בנושא, ציבורי, מוציאים אותנו מהכלוב, בסדר? ניקח מהאמצע, חזון חדש מגיע, ישראל מתחלקת, נכון? 28, 27 מחוזות, אני רואה כל הזמן 27. 27 מחוזות יש בישראל, במקום הציבורי, ישראל מתחלקת מתחת לפני השטח, יש חזון חדש. יש כרגע בישראל כאלו סגר, אבל זה הכל על ידי הכובעים הלבנים, כוחות האור, אז הדוב עושה את זה באופן מקצועי. יש לי חוזה נחש, בואו נראה מה זה אומר, תקשורת. לא תמיד מספרים את האמת בתקשורת, בסדר? צד אחד, אל תשכחו הקבל עדיין נמצא, הוא לא מחוסל באופן מלא. והם מאוד אוהבים להשתלט פה ושם ולספר שקרים. יש לי בית, לוקחת מפה, בית נראה עצוב לי, אבל ארצות הברית באה ומשנה, יהיה מסחר של ארצות הברית בתוך ישראל, סופרים שישנו את הכל. יוקר המחיה הולך ומשתנה. יוקר המחיה, זאת אומרת כסף הולך ומשתנה. אנשים יתחילו להוציא את הכסף שלהם. כל מיני ביתי השקעות יפסידו כספים. בורסה זה קזינו, אנשים יבינו, אין לי מה לעשות שם. כי ברגע שאתה מרוויח בבורסה, מישהו אחר הפסיד. כי זה קזינו, ככה זה עובד. לגבי פנסיות, האם נכון לערבב? האם נכון לפדות פנסיות כשאתה... טוב, אני אסתכל על זה. כי זה תלוי גם, אם אתם שנה לפני פנסיה, אין מה לפדות. אבל אם אתה הרבה שנים לפני הפנסיה, יכול להיות שכן, אנחנו נבדוק את זה עם הקלפים. לגבי פנסיות, מה נכון לעשות? פנסיות בישראל. לפדות אותם, לא לפדות אותם. כמובן שכל מקרה לגופו. אנחנו מדברים בכללי, בסדר? זה לא ייעוץ אישי, זה בכללי. אז יש לי פה פנסיה, בסדר? פנסיה זה הונאה. מה זה פנסיה? הונאה. נכון, משהו שנאמר לך, משהו שהושתת עליך, לא רצית, אבל זה מה שעשו, הפרישו לפנסיה. אבל זה הונאה, זה לא טוב פנסיה. משהו הולך לבוא. מה הולך לבוא? ציבורי. מסמכים, הסכמים, ציבורי מחליט, הציבור מחליט. הציבור מספר אחד לשני מה הוא עשה, פודים את הפנסיות. באופן איטי ואינטנסיבי. יכול להיות פעילות ציבורית שמנסה לחסום את הדבר הזה, פעילות ציבורית שמנסה לחסום את זה, בנקים, בתי השקעות, כל מיני כאלה מנסים לחסום את זה, וזה לא ילך להם. אנשים קובעים, אנשים פודים את הפנסיות. יש פה דמות, אותו דבר, דמות של אישה זה כמו דמות של ארצות הברית, משנה את התמונה, נותנת שמחה בלב לאנשים, שולטת על הממשלה, שתיתן גם הקלות בלפתוח את הכספים האלה, לשחרר את הפנסיות, לחתוך אותם, לסיים את הנושא של הפנסיות. הרבה מאוד דברים של פנסיות, בתי השקעות, בורסות למיניהם, לא רוצה להגיד על הכל, אבל הולכים להסתיים וליפול. אנחנו הולכים לקראת מיתון עולמי. נדבר אולי גם על מיתון כרגע. נעשה גם פריסה נוספת על זה. מבחינת הפנסיות, לפי מה שהם אומרים בקלפים, ככל שאתה בגיל צעיר יותר, אפשר לפדות את זה. כי אני מאבד אמון בעולם הישן, כי העולם הישן הולך ומתפרק. מה שהיה פעם, הולך ומתפרק לי. אין לי אמון בצבא, ואין לי אמון בממשלה, ואין לי אמון במערכת משפטית, ואין לי אמון בבנקים, ואין לי אמון בהרבה מאוד דברים. נכון? מערכת רפואית וכו'. אז אני משתחרר מהעולם הישן ושומר את הכסף אצלי.
אין ידיד נאמן כמו כסף מזומן. אז האם לפדות? כן. כי זה הולך ונגמר. אז אני חותך את מה שיש לי, את הכסף שנשאר לי. כי כל העולם הזה הולך ומשתנה, אנחנו נכנסים למיתון. המיתון, כל מה שנגמר, הולך להיות ענק בכל העולם. ממשלות הולכות לקרוס. היא אומרת, לא יהיה רעב, אבל יהיה משהו שיהיה מחסורים בכל מיני דברים. אנשים נורא ירצו להשקיע במשהו. האם כדאי להשקיע במטבעות זהב וכסף? נשאל רגע את השאלה הזאת. האם נכון להשקיע במטבעות זהב בכסף? ניקח מהאמצע. אחד, תלוי איזה, תלוי של מי. בואו נראה מה זה אומר. העולם הישן הולך ונגמר, הגורל שלנו ציבורי. ציבורי זה לקנות אחד מהשני. כן, התשובה היא כן. מגיע מחול, מטבעות זהב וכסף מגיעים מחול. עושים את זה באופן מקצועי, עם תעודות כמובן. לדעת ממי קונים שלא יעקצו אתכם. אז התשובה היא כן. התקשורת, אנשים ברשתות החברתיות יפרסמו את זה. כסף שהולך, נכון? יש אנשים היא אומרת לי, צריך להיזהר פה, לדעת ממי קונים את כל המטבעות האלה, שלא יעקצו אתכם, כי רואים פה משהו קצת עצוב לי. אבל כסף צריך להיות בשימוש לעתיד, לא לקחת את כל מה שיש לכם ולקנות עם זה. אבל סכום קטן, שאתם רוצים להשקיע במטבעות, אז אתם יכולים לעשות את זה. בואו נדבר על המיתון שיש בישראל, בסדר? אפילו אם אתם רוצים לרגע, מתי מורידים את המיסים בישראל. נעשה עוד איזה פריסונת מהירה של בזק. אחד. בסדר, בואו נדבר על מספרים. 3, 2, 3, 4. זה יכול להיות בין 2 ל-3, מורידים הכל. בסדר, 3, 3. צריך סבלנות, כי הדוב מדבר על סבלנות. טוב, בואו נסתכל על מיתון. מיתון בישראל, אנחנו מדברים על ישראל, כמובן שאנחנו קשורים בעולם. מיתון. מיתון הולך ומתרסק בכל העולם, כי זה היה מניפולציה, כובעים הלבנים מרסקים, מוציאים אותנו לחופשי, אנחנו לא רואים, אנחנו מרגישים, אבל הבריאות שלנו הולכת ומשתפרת כשיש מיתון. ארצות הברית משנה את כללי המשחק, ממשלות קורסות, ממשלות שנמצאות תחת שליטת ארצות הברית, אנחנו לא יודעים. בסדר? כי אנחנו לא יודעים. ממשלה כבר איננה ממזמן, הממשלה לא נמצאת בישראל, תחת הכובעים הלבנים ששולטים. אז יש לי פה כל מיני דמויות, ישראל יש מיתון חריף. זאת אומרת, הממשלה הולכת מתפרקת, מה הולך להיות? כשהיינו על מיתון. האם הולך להיות בריאות ושמחה מהמיתון הזה? לא, הולך להיות בלגן, אבל הבלגן הזה הוא לטובה, כי הולך להיות הרבה כאוס. כל מה שלא צריך להיות, וכל מה שהיה משוייך לממשלות, פשעים נגד האנושות נקרא לזה, ושליטה באזרחים, הולך להתרסק. השמש חושפת את האמת, הציבור, הכוח חוזר לציבור, השמש מצליפה בנו את האמת בתקשורת, חוזה חדש, ניקח מפה. מצד אחד יש הרגשה של העצוב, יש כל מיני פיתורים, אבל זה הגורל של המדינה, כי אנחנו לקראת משהו חדש. בסדר? יפה. מיתון יהיה בכל העולם. בכל העולם יהיה מיתון. בואו נראה האם רכישת דירות, בניית דירות, אנשים אומרים לי מה זה, למה בונים את כל המגדלים? בואו נסתכל, לא צריך כל כך הרבה. לזכור גם שאנחנו מדוללים בזכות הדברים הנפלאים שאנשים קיבלו בכתף מ-2020 ואילך, אז אנחנו מדוללים בעולם, אז יהיה הרבה שישאר למיעוט. בסדר? היא אומרת הישות. רכישת דירות, האם נכון לרכוש דירה? זה מה שהיינו עושים תמיד, נכון? חושבים שהבית מביא לי בריאות. רוכשים דירה, זה לא קשור לכובעים. אני מדברת עכשיו על רכישת דירות. אז זה היה גורל, כל הזמן הדירה זה כאילו ידיד מביא לי בריאות. בדיוק הפוך.
זה כלא. הכלא של עצמך, יש הרבה כלא כזה, כלא לאורך זמן. הרבה כסף, נכון? הרבה כסף, משלמים על דירה. הרבה כסף משלמים על דירה. הכלא הזה עולה הרבה כסף לשלם על דירה. בואו נגדיל, שתראו טוב יותר. איזה כיף לראות תוך כדי את הקלפים, נכון? אבל הכל משתנה. מה, אנשים אומרים, מה פתאום, מה אני אשקיע עכשיו בכסף? עכשיו, מה יקרה? יש מיתון בעולם, אנשים יוציאו כסף, למה אין עניין, לא בטוח להשקיע בכל מיני בתי השקעות ששוקעים. נכון? המצחיק הוא שבית השקעות, השורש הוא שקע, לא? שקע, בית השקעות, השקעה. השורש הוא שקע. אז מי שלא רוצה לשקוע, לא כדאי ללכת לשורש שקע. נעשה השקה. טוב. אז יש לי פה, הדירה זה כלא מזהב שעולה הרבה מאוד כסף, זה הרבה וזה כסף. חשבנו שזה היעדית שלי, שזה התוכנית לקנות בית. אבל מסתבר שלא, מה שאהבנו הופך להיות האויב שלנו. כי זה משכנתאות, בנקים, ריביות, נכון? תיקון עולמי, חוזרים אחורה בזמן. מה הולך להיות? ציבור. כל מה שקשור להשקעות ציבוריות, לקנות בציבור, לקנות דירות, שאלנו על דירות, נגמר. נגמר. אנשים לא ירצו לקנות בתים. הנה הבתים. תוך כדי אני פורסת ותוך כדי מדברת ויוצאים הקלפים הנכונים, נו, בלי שאני שולטת. אז יש לי פה ציבורי, נגמר. מפסיקים לקנות דירות, נכון? הבית נגמר. מסתיים הבית מת. אנשים משנים גישה, לא רוצים לקנות בתים, הולכים למשהו חדש, קהילתי. חסידה מביאה לי חזון חדש, מדליק לי. מה אומר חזון חדש? זה אומר, לצמצם, זה אומר שהאנושות מתלכדת. עוברים לגור לא יודעת, בתים ששיפצנו. עוברים לגור בקהילות, עוברים לגור אני עוזר לך ואתה עוזר לי. עוד מעט אני אשאל אם הבנקים מתמוטטים בישראל, עוד מעט, בסדר? אני תוך כדי כותבת בצד. זאת אומרת, אנשים לא קונים דירות, מה קורה כשלא קונים דירות? קבלנים זה מתמוטטים. אם אתם תמיד, תזכרו תמיד, אם אתם רוצים למוטט מונופולים, מפעלים, חברות, קבלנים וכו', אל תהיו שותפים שלהם. כשאתה לא תומך בחושך, החושך מתפוגג. יפה, קיבלנו. מקסים, לא? איזה פריסה יפה. בואו נראה מה עוד. לגבי בנקים, נכון? שואלים, האם הבנקים קורסים? אני אומרת עוד לא. הבנקים עוד לא קורסים. כי אם אתם רוצים בנקים קורסים, זה מלחמת עולם שלישית, בלי מלחמה ובלי ספינות. אזרחים, במיוחד בישראל. אתה לא נוגע לו באוכל, ואתה לא נוגע לו בכסף בבנק. זה אמרתי בתקופת הקורונה גם. כי אם תגיע, תקבל מלחמת עולם. בסדר? בואו נראה מה עתיד הבנקים. נפרוס מהאמצע, ככה בכיף, גורם ההפתעה. הנה בנקים, יש לי פרחים, תיקון, בית. נכון, באנו לבנקים עם פרחים, נחמד לי. אבל הכסף חוזר הביתה, איפה עכשיו הכסף? הכסף אצל הבנקים, נכון? מה אנחנו עושים? מביאים את הכסף הביתה. משנים את התוכנית. תיקון עולמי. אז הנה. בואו ניקח את הדמויות של הבנקים, גבר, בנקאי, נכון, או לא משנה, טראמפ, זה לא משנה מי זה לא חשוב. זה לא חשוב. היא אומרת, את שאלת אותי על הבנקים, אז בואי נפרוס על הבנקים. הדמות בדרך כלל בבנקים זה גברים, נכון? כי גברים ניהלו כסף, אנחנו יוצאים מדגים. דגים זה כוח יחידני, מי שקרא את הספרים שלי יודע, גם מקשיב להקלטות. אז גברים, אנחנו יוצאים מעידן של כוח יחידני ששלט בעולם בכסף, מלוכות, ממשלות, נשיאים, מפעלים, תשתיות, אוליגרכים, נכון, ראשי ממשלות, כל מיני אנשים
גברים בעיקר, נכון, רוקפל, רוטשילד וזה, אנשים שהיה להם בדרך כלל דמויות גבריות ששלטו בעולם בכסף. עכשיו, הדמויות האלה משתנות כי השטן מתחיל לצאת החוצה, הוא נגלה לנו בבתים, אנחנו נחשפים, אנחנו רואים מה זה, אנשים מושכים את הכסף אליהם, אלה רוצים מהצד השני למשוך, הפריסה מדברת על בנקים, אלה רוצים מצד שני למשוך את הכסף חזרה אליהם, בואו נראה מה קורה. חזון חדש, האזרחים מחליטים, לא הם. האזרחים מחליטים. נשים נותנות עצות, נכון? לא משנה כמוני ואחרות, נותנות עצות. חזון חדש אומר לי שזה לא הדבר הישן, אנשים מושכים את הכסף אליהם. ברגע שהכסף נמצא אצלך, אתה שולט בזה. הם ינסו לעשות כל מיני דברים עם העו"ש, אבל הם אומרים לי, אף אחד לא ייגע בכסף של האזרחים. לא לפחד מעכברים. עכברים מדבר על אישה, בסדר, פסל החירות, או נשים נותנות עצות, זה לא משנה. או נשים יוזמות את התהליך הזה שמושכים את הפנסיות, או אם זה בני זוג, אז האישה מושכת יותר. למשוך את הפנסיה, למשוך את הכסף, למכור את הבית. השינויים בעולם באים מנשים. גברים הרסו את העולם, לא כולם, אבל בודדים שהיה להם הרבה כסף, הרסו את העולם, ונשים מצילות, משנות את התודעה של האנשים. זה יכול להיראות כמו כאוס, אבל זה לא כאוס. כי יש פה חזון חדש מעל. יש פה תקשורת שמוציאה אותנו מהכלא של הבנקים. הסיסטם יהיה סיסטם ציבורי. זה קשור לברטרים, אנשים עושים החלפות. אז מה קורה לבנקים? הבנקים משתנים, האם הם קורסים מיד? זה ייקח זמן, הם לא קורסים מיד. לא רואים פה קריסה של בנקים, רואים פה שינוי מערכת. הנרטיב, הסיסטם, לא יודע, צמוד לדולר, לא יהיה צמוד לדולר, יהיה צמוד לזהב. יהיו דברים אחרים, כי אתה לא יכול להדפיס כסף בבית פוס, ולהגיד שמה שיש מוצמד למה שהדפסת. כי אפשר להדפיס בכל מקום, מה זה מדפיס? החשוב הוא דברים שאין אותם הרבה, ואין אותם, מה שאין הרבה זה זהב, כסף, נחושת, זהב. אז יש לי פה משהו, תחלופה של הבנקים. בואו נראה כסף, מתי הם מתמוטטים לגמרי ומשתנים ונעלמים מהעולם? 6, 7, 9. 9 שנים יכול להיות לי. בין 7 ל-9 שנים. לא יהיו בנקים. אבל זה תהליך, כי הבנקים עוברים שינויים גדולים. בסדר? בגדול זה 9 שנים. מי עושה את ההחלפה של הבנקים? הכובעים הלבנים. האם הכסף בעו"ש, נשאל את השאלה הזאת לפני סיום, האם האם הבנקים ייקחו לנו את הכסף מהעו"ש? שאלה. אני פורסת, דקה. האם הבנקים מישראל ייגעו לאזרחים באופן גורף, בכסף שלהם בעו"ש, מבלי רשות של הלקוחות? מה פתאום? התוכניות שלהם נגמרו. תוכנית, סודות, מחוסלים, נגמר, לא יקרה. חסידה מביאה משהו חדש, שינוי חשיבה, שינוי גישה, כובעים הלבנים, עושים את הכל באופן ממוקד, זה לא יקרה, זה לא יהיה, זה לא יהיה. בסדר? שינוי, תיקון תנכי. בנקים לא ייקחו כסף לאזרחים. התוכנית שלהם גמורה, לא יכולים לעשות את זה. יש פה שינוי חשיבה, התודעה משתנה. הסיסטם של הבנקים הולך ומשתנה. תוכלו, אומרת לי, להעביר כסף ממדינה למדינה בלי עמלות בכלל. כל התשתית הופכת להיות תשתית של חופש, ומי שעושה את זה זה הפילאדים. עוד פעם נשאל, האם הבנקים ייגעו לנו בכסף בבנק, נגיד שזה בנק, שמש חושפת אותם, יש חוזה, בואו נראה, יש סייבר מבחוץ, נכון? סייבר. משהו מגיע והורס אותם, חושף אותם,
הם, לא רוצה להגיד את המילה נסחטים, אבל אוספים עליהם הרבה מידעים שהם לא יעשו הרבה בעיות. אף אחד לא ייגע לנו. הבריאות חוזרת לנו. חותכים אותם, אבל חותכים אותם לאט. כמה זמן חותכים בנקים? 8 שנים, 8 שנים, 8 שנים, מ-2026 עד 2028 יש לי שינוי, אומרים לי בין 8 ל-9 שנים, סדר גודל כזה. הבנקים יוחלפו למשהו אחר לגמרי, יהיה סיסטם אחר. אז לא לפחד, לא להיכנס לפאניקה. יוקר המחיה בישראל, תכלס, הרבה, משלמים הרבה. תקשורת מקרבת אזרחים, מחברת אותם, הפילאדים עושים את כל הסדר הזה על פני הכוכב, חותכים את יוקר המחיה. איזה חמודים. מביאים לנו, בואו ניקח מפה משהו חדש. מביאים לנו חוזה חדש. מה החוזה אומר? אנחנו משווקים לעצמנו, מייצרים לעצמנו, הכוח חוזר אלינו, אנחנו המפעלים, אנחנו הכוח, אנחנו התקשורת, אנחנו הערוצים, אנחנו החדשות, אנחנו המרגיעים, אנחנו הצבא, אנחנו המשמר האזרחי, אנחנו מגינים על עצמנו. אין יותר גוף שומר עליי. אני מתלכד עם סביבתי ושומר על עצמי, שומר על הבנקים, קונים אחד מהשני מטבעות כסף וזהב ומשקיעים פה, משקיעים שם. בארטרים, הכוח חוזר לאזרחים, כי יש תיקון תנכי, מקודם הפילאדים בונים תוכנית חדשה. יפה, אז שמחתי. בסדר, לא לפחד, להיכנס להיסטריה ולהגיד יו, מה יקרה. יוקר המחיה הולך ומתקטן. יוקר המחיה הולך ומתקטן, זה הכל לטובת האזרחים. יש לי שמחה זמנית. זאת אומרת, אנחנו לא רואים את האור עדיין. השמחה היא זמנית. יש חוזה שנכתב לטובתנו העליונה. לטובת האנושות, התהליכים עובדים לאט. צריך סבלנות לדברים האלה. אבל בעוד 2 אתם תראו, הוא אומר לי שזה יהיה כל הזמן בתחנות, בפעימות. יוקר המחיה תלוי בנו. אם אנחנו לא רוצים שיהיה יקר, אנחנו לא משתפים איתם פעולה. עושים חרם על מה שבא לכם, ובונים משהו חדש משלכם, כי אתם הכוח שמניע את המשק, ולא הם, לא המונופולים. אתם הייתם תלויים במונופולים. ברגע שהמונופולים מתמוטטים, לא תהיה לכם ברירה, אלא להיות תלויים אחד בשני. וזו תחזית טובה. נכון? כי שפע מקבע ומחסור מניע את האזרחים, זה מתוך הספרים שלי. מחסור זה לא דבר רע, מיתון זה לא דבר רע, מיתון זה דבר נהדר, יש מיתון בעולם, זה ילך ויתרחב, כי 90% מהעולם היה בנוי על הונאות, בתוך הונאות, בתוך הונאות, שרשראות של חוליות של הונאות שאחד תלוי בשני, וברגע שדברים גדולים נופלים, אז אחריהם נופלים גם הדברים הקטנים. מיתון זה דבר טוב, כי ברגע שאתה מצטמצם אתה גם מזדקק כמו יין, ואתה גם צריך את בתי המלאכה, שאתה צריך אנשים שיהפכו להיות מסחירים לעצמאים, בסדר? מאוד חשוב. נשאל אפילו את השאלה הזאת ונסיים איתה לגבי אזרחים בישראל או בעולם. האם נהפוך להיות מסחירים לעצמאים כולנו? 1, 2 ו3. בוודאי שכן. זה יהיה כולם, לכל אחד יהיה כמה כובעים, כמה מקצועות. אנחנו גם ניתן את המידעים האלה לאחרים. אז בוודאי שכן. כולנו נהפוך להיות. עוגן זה מדבר על, בוודאי, בטוח, כן, מלא, כל מיני כובעים, כל מיני מקצועות, אחד יעזור לשני. וזה מדבר על תכתובות, להסביר לאנשים דרך סרטונים, דרך ספרים, דרך, לא יודעת, הסברים, זה לא משנה. רשתות חברתיות בגדול. וזהו, ניקח אוויר אל הריאות.
ונגיד את שני המשפטים המתוקים שלנו ונסיים את הסרטון. חיוך על הפנים, תמיד להאמין באלוהים, כי הולך להיות מה זה מדהים, גלי לוסי.